היי חבר'ה, מה המצב? זה שוב אני הדוקון מיפן. כן, עברתי דירה בסוף. את האמת, הלילה זה הלילה הראשון שלי בדירה החדשה, והחלטתי לנצל את ההזדמנות, להראות לכם את האזור, את הסביבה פה ליד התחנה. ואני שומע עכשיו את הרכבת שמגיעה, אז בואו נלך לראות את הרכבת עצמה, ואחרי זה נעשה פה סיבוב, ואני אראה לכם את מה שיש פה לראות. הקו שעובר פה זה קו שנקרא טובו טוג'ו ליין, שזה בעצם קו שמגיע מפה לכיוון איקבוקורו, שזה אחד המרכזים החשובים ביותר של טוקיו. והנה הרכבת. אז קודם כל חברים, פה ליד התחנה, ממש צמוד לתחנה, אפשר למצוא את קומדה קופי, שזה בעצם בית קפה מאוד ותיק, ואני ממש אוהב. יש להם גם כל מיני סוגים של מאפים. וממש מול בית הקפה הזה אפשר לראות את המקום הזה, שזה בעצם פצ'ינקו. פה אפשר להמר מי שרוצה. כמובן, אני לא ממליץ על זה, חברים, אני ממש לא מציע לכם לעשות את זה, אבל כן. אוקיי, חברים, אז עכשיו אני הולך להתרחק קצת מהתחנה. יש פה מעין רחוב קטן של כל מיני חנויות, מסעדות, ברים קטנים, מקום מאוד נחמד, מאוד מעניין, כל מיני אורות. ואנחנו נמשיך קדימה ונגיע לאזור מאוד מעניין, אחד האזורים החשובים פה, שזה בעצם קניון ענק שנקרא איון. למען האמת, איון זה רשת של קניונים, בעצם זה רשת שמפעילה קניונים וחנויות, והקניון הזה פה, באזור הזה, הוא בעצם הגדול ביותר, בעצם זה קניון איון הגדול ביותר בטוקיו. אז אני מיד אראה לכם אותו, חברים, הוא ממש קרוב. אז כמו שאתם רואים, יש פה כל מיני חנויות, קצת רועש פה את האמת, אבל זה בסדר. והקניון שאמרתי לכם נמצא ממש כאן. אז זה המבנה הזה, חברים. אתם רואים אותו למעלה כתוב איון. אתם רואים את הצבע הזה. זה סימן ההיכר של הרשת הזאת. ולמען האמת אני יכול לראות את השלט הזה. כמו שאתם רואים למעלה, אני רואה את זה ממש מהבית שלי. אוקיי, בואו ניכנס לתוך הקניון, חברים. אני אעשה לכם סיור קצר בפנים. אז ככה הוא נקרא איון סטייל, זה השם שלו. יאללה, בואו ניכנס. וכמו שאתם רואים, שם באזור ההוא יש גם סטארבקס, שזה, אני מניח שאתם מכירים, זה רשת בתי קפה. שם די בסדר. טוב, יאללה, ניכנס פנימה נראה לי. ויש פה את החנות הזאת, חברים, איון ליקר, שזה בעצם חנות שמוכרת כל מיני משקאות חריפים. יש פה מבחר מטורף, חברים, אני באמת חייב להודות. לא ראיתי הרבה חנויות שמוכרות את המבחר שיש פה. יש פה כאילו דברים שקשה מאוד להשיג ביפן, כל מיני סוגים של וויסקי ומשקאות שהם לא מיפן, שקשה להשיג אותם פה ביפן. כל מיני יינות מצרפת, מאיטליה, מאוד מומלץ. יש פה כל מיני חטיפים יפנים מסורתיים, חברים. כל מיני חטיפי אורז וכאלה. יש פה כל מיני משחקים מהסוג הזה, חברים. סופר מריו, מעניין דווקא. מישהו מכיר את זה במקרה, את המשחק הזה? בקיצור, יש פה צעצועים ומשחקי מחשב, משחקי וידאו, דברים מהסוג הזה. אוקיי, חברים, נראה לי שאנחנו נסיים עכשיו פה בקניון הזה, נראה לי שדי מיצינו את המקום. יאללה, נצא מפה, נעשה סיבוב באזור, ונחזור כבר הביתה. יאללה, בואו נלך.
אוקיי חבר'ה, אז קצת לגבי האזור הזה, אז בעצם זה רובע איטאבאשי, שזה אחד מהרובעים הצפוניים של טוקיו. בעצם טוקיו מורכבת, כבר אמרתי את זה באחד הסרטונים, טוקיו מורכבת בעצם מ-23 רובעים שונים, שאלה בעצם הרובעים המרכזיים, הם נקראים הרובעים המיוחדים של טוקיו. בעצם הרובעים המוכרים ביותר זה שיבויה, מינאטו, צ'ו, רובכם מכירים אותם, מי שביקר ביפן, ורובכם גם הייתם שם, מי שבעצם הגיע ליפן בתור תייר, סביר להניח שהייתם ברובעים האלה, כי בעצם רוב התיירים מגיעים לשם, אוקיי? זה האזורים המסחריים יותר. האזור הזה זה אזור יותר רגוע, יותר אזור מגורים, אבל מה טוב בו, שבעצם למרות שהוא רגוע והכל, יש בו מה לעשות, כאילו יש בו חנויות, יש בו הכל, זה לא איזה אזור מת, אבל זה גם אזור שהוא מאוד מאוד מחובר לאיקבוקורו, שזה בעצם אחד המרכזים החשובים פה בטוקיו, ואני באופן אישי מת על איקבוקורו, אז בשבילי האזור הזה הוא פשוט מושלם, וגם בשבילי האיזון הזה שזה רגוע ולא יותר מדי רועש, כי עוד פעם, אני לא הייתי יכול לגור נגיד בשינג'וקו ושיבויה, כאילו, אין מצב, זה לא בשבילי, כאילו, הרעש הזה שיש שם וכמות האנשים וכמות התיירים, חבר'ה, זה ממש לא בשבילי, אבל מצד שני אני גם לא רוצה לגור באיזה כפר, כן, כאילו, מבחינתי לגור בטוקיו, אבל במקום רגוע, וזה המקום שמצאתי, אז אני די מרוצה. אוקיי, אז עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו בעצם נתקדם לאט לאט לכיוון הבית שלי. זה מרחק של כמה דקות הליכה מפה, לא כזה הרבה. נלך לשם, ואני לא אראה לכם יותר מדי חברים, ממש מעט. ונראה לי אני גם הולך לאכול, אני די רעב את האמת. אוקיי חברים, עכשיו אני כבר ממש קרוב לבית שלי. אני ממש עוד 2 דקות מגיע הביתה. אבל לפני שמגיע הביתה אני רוצה לראות לכם את הסופרמרקט הקרוב לבית. וזה כנראה הסופרמרקט שאליו אני אלך הכי הרבה. הנה הוא. אז ככה הוא נקרא, קומודי אידה, זה השם של הסופר. והייתי כבר שם, ממש נחמד, יש להם גם מבחר מאוד נחמד של דברים שלא היו בסופר הקודם, ליד הבית הקודם שלי. והבית שלי יותר בכיוון ההוא. אז יאללה, בואו כבר נלך. טוב, עכשיו חזרתי הביתה חבר'ה. נסגור את הדלת. כן חבר'ה, זו הדירה החדשה שלי. עדיין אני לא אראה לכם את כל הדירה כי יש פה די הרבה בלגן, עדיין נשארו פה כל מיני קופסאות וכאלה. אני כבר אראה לכם יותר מאוחר. אז פה זה הסלון. אוקיי, בואו אני אראה לכם רק מהחלון פה את הדבר המעניין. אז אתם רואים, אפשר לראות שם את מגדל הסקייטרי. עכשיו בעיקר בלילה אפשר לראות אותו ממש טוב כי הוא גם מאיר. מאוד נחמד. טוב חבר'ה, אני ממש רעב, אז אני אכין לי איזה משהו לאכול קודם. בואו נפתח את המקרר. אין פה ממש הרבה דברים, אז כן, בגלל שזה היום הראשון שלי פה. אז יש פה בשר בקר, ויש פה דבר ממש מגניב, grass fed butter, חמאה ממש איכותית. יש פה גם חמאה רגילה, אתם יודעים, אני אוכל ממש הרבה חמאה כל יום. יש פה גם שומן בקר, נראה לי איתו אני אתגן את הבשר הזה, ונראה לי אני אכין גם כמה ביצים עם זה ביחד. זאת תהיה ארוחת ערב קרניבורית. טוב. אוקיי חברים, אז ברשותכם אני כבר אתחיל לאכול, אני ממש רעב. לפני שנסיים את הסרטון אני רוצה להודות לכל הצופים שלנו, וכמובן אני רוצה להודות גם לממברס, איך זה נקרא בעברית? חברי מועדון. אני מאוד מודה לכם חברים על התמיכה בערוץ שלנו, ומי שמעוניין לתמוך בנו גם כן כמובן מוזמן להפוך לממבר. אז אני מודה כמובן לממברס וכמובן לכל מי שצופה. תודה רבה לכם חברים, ואנחנו ניפגש כמו תמיד בסרטון הבא. ביי ביי, להתראות.